תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז יש לי כמה הודעות מרגשות. דבר ראשון, הכי הכי חשוב, יש מפגש. איזה כיף, אני כל כך מתרגשת. כל כך הרבה ביקשתם שיהיה מפגש, וסוף סוף הצלחתי לארגן דבר כזה. אז המפגש שיהיה עם חברה מאוד מאוד טובה שלי מהיוטיוב, וזאת שקד לייף. שקד ילדה מדהימה, יש לה באמת את הערוץ נראה לי הכי מדהים בעולם. כמובן שקישור יהיה למטה. אז פרטים על המפגש. המפגש יהיה בסרונה ב-30 לחודש הזה, בשעה 12. כמובן שאנחנו עוד נודיע פרטים קצת יותר איפה בסרונה, ויכול להיות שגם יהיה שינוי בגלל מזג האוויר וכל מיני כאלה, אבל בינתיים זה בשעה 12 בסרונה ב-30 בספטמבר, ואני סופר סופר מתרגשת. דבר שני, פתחתי סנאפצ'אט! הללויה! כולכם כל הזמן שואלים אותי אם יש לי סנאפצ'אט. אז סוף סוף יש לי סנאפצ'אט, השם הוא קים ג'י לייף, זה גם השם שלי באינסטגרם, אז אתם מוזמנים לבוא ולעקוב אחריי גם פה וגם פה, ויהיה מגניב כי אני התמכרתי די. דבר שלישי שאני רוצה להגיד לכם זה תודה ענקית ל-5,000 רשומים. זה פשוט לא נקלט, ואני ממש מקווה שאנחנו נמשיך לעלות בקצב שאנחנו עולים, וככה נגיע למלא, ואומייגאד, אני כבר מה זה מקדימה את עצמי, אבל... אז נעבור לסרטון. הסרטון הזה זה סרטון של תסרוקות לשיער ליום יום, גם לבית ספר, אם מותר לכם שיער פזור. זה תסרוקות שאני ככה הולכת איתן ביום יום, ואני נורא אוהבת לעשות אותן, כן כולם עם צמות, ובנוסף לזה הסרטון הזה הוא בשיתוף פעולה עם חברה מדהימה, עמיקה, שהם בעצם נתנו לי מסלסל שיער שהוא פשוט... אני הופתעתי מכמה שהוא מדהים. שמעתי עליו המלצות, אבל אני הופתעתי, באמת באמת שהופתעתי מכמה שהוא... באמת, כאילו אני לא אומרת את זה כי קיבלתי אותו, אני הכי כנה איתכם, ואם לא הייתי אוהבת אותו, אני לא הייתי ככה ממליצה עליו, הייתי פשוט כאילו מעבירה את זה. טוב, אז קיבלתי מסלסל, באמת שאני אוהבת אותו. אגב, בהמשך גם יהיה הגרלה, אז אני כן ממליצה לכם להמשיך ולצפות בסרטון, ויאללה, בואו נתחיל. התסרוקת הזו זו התסרוקת האהובה עליי, ובאמת שבכל סרטון שאני עושה את זה, כולכם מגיבים לי שאתם רוצים מדריך. אז הנה לכם המדריך. אני מתחילה מלהבריש את השיער טוב טוב בשביל שיהיה לי יותר קל אחר כך. אני שם ספרי נגד חום על השיער. ואז מחלקת את השיער לקבוצות. כמובן שאני שמה את הכפפה של המיקה בשביל שאני לא אקבה ביד. ואז מאמצע השיער אני מתחילה לסלסל. אני משתמשת במסלסל המדהים הזה של המיקה, שלוקח לו בדיוק דקה להתחמם, ואז אני שמה אותו ל-10 שניות על השיער ומורידה. אני עושה ככה בכל קבוצות השיער. ויש לכם כמובן אפשרות לזכות במסלסל. כל הפרטים יהיו רשומים למטה, ובנוסף גם אם לא זכיתם אני אשאיר לכם קוד קופון להנחה באתר. אני מעבירה את רוב השיער לצד אחד בשביל שיהיה לי שביל בצד ולא באמצע. ואז אני מתחילה לעשות צמה. וכל פעם שאני מגיעה לפס הקרוב יותר לפנים, אני מוסיפה עוד חלק. בהתחלה קצת יצאו לי שוונצים, אז שמתי ספרי בשביל להחזיק את זה. אני יודעת שהרוב מעדיפים להוסיף קבוצת שיער משני הצדדים, אבל אני לא יודעת, אני יותר אוהבת את זה ככה. אחרי שאתם מגיעים בערך לאמצע הראש, תמשיכו את הצמה הרגיל ואז תשימו רגומיה. תעבירו את הצמה לאחור, ותחת לכל השיער תחברו את זה בסיכות. ואז תשימו את השיער מעל זה, כדי שזה יראה טבעי, וזהו. לקחת חלק קטן מהשיער ומגלגלת אותו אחורה. אני בינתיים שמה סיכה ועושה את אותו דבר בצד השני. אני מחברת את שני החלקים בגומיה קטנה ועושה צמה מהשאריות. אני משחררת את הצמה קצת כדי שתהיה יותר אוורירית וגדולה. וזהו. אז אני מתחילה מלקחת חתיכה קטנה מהשיער
קשה לי בדיוק להסביר מאיפה, אבל תסתכלו. ואז תתחילו לעשות צמה, אבל תעשו אותה כלפי מעלה ולא כלפי מטה כמו שאתם רגילים לעשות. וכמובן תתפסו בגומיה. עכשיו תשחררו קצת את הצמה כדי שהיא תהיה יותר רבה ויותר יפה. ותעבירו אותה למעלה לצד השני של השיער. ואז מאחורי השיער תתפסו עם סיכה. וזהו. Strip it down, back to you and me, like it used to be, when it was an old back road with an old school beat. חברים, אני ממש מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם, אני אשמח ללייק שלכם. ואם אתם חדשים לערוץ ועוד לא רשומים, זה הזמן. אז אני אפגוש אתכם בסרטון הבא, וביי!